אני חושב שברגע שבן אדם בתנועת נוער ומשתתף והוא חלק, אז ממילא הוא הרבה יותר פעיל בעיר שלו, וממילא במצב חירום הוא הרבה יותר נכון לעזור ולהשפיע. מה הסיבה שילד בוכה? ילד מבוגר או ילד קטן בוכה? מה הסיבה? מה זה הלחץ הזה? בסמינר בעצם אנחנו עוברים כל מיני פעילויות שקשורות לחוסן קהילתי וגם למנהיגות. התחלנו מהעניין של מנהיגות בכלל, מה זה מנהיגות? איזה מקום יש לנוער בסדרות כמנהיגים? כל אחת זיהתה על עצמה מה יותר דומיננטי אצלה, ואנחנו ננסה לקשור את זה עכשיו בין מה דומיננטי אצלכם לבין איך אתם תיערכו לשעת חירום. The purpose of this seminar was to work with youth leadership from Sderot, to take them and bring them together to get to know each other, to create a stronger network, and to empower them and provide them with tools to help themselves and to help others in their communities in times of emergency. אבום רציני, ילד בא, התחיל, לא בחר, הוא התחיל כאילו להיכנס ללחץ אחרי זה, הוא בחר וזה, איך אתה מרגיע אותו? אם אתם במצב כזה, תפגינו את הביטחון שהילד מדבר עליו, ואת השקט. קודם כל זה עושה הרבה. המטרה שלך? לגייס מתנדבי נוער בזמן חירום. אנחנו עשינו איזושהי סימולציה מעניינת שבה אנחנו נתנו, חילקנו אותם לקבוצות עבודה, שהם בנו פעילויות שמתאימות לבני נוער בחירום. אני רציתי ללכת הביתה, אמא שלי ללכת לעבודה, ויש לי אחים קטנים, אני צריכה לשמור עליהם. אני אשיג לך בייביסיטר, אוקיי? אני אשיג לך בייביסיטר. נפלתי פה. אוקיי, תודה רבה. סמינר בעצם נתן לי כלים להתאפל במצבי חירום, לעזור לאחרים, את היכולת החברתית שלי להכיר אנשים. העובדה שהסמינריון הוא לא רק התנועה שלי, אריאל, אלא גם עם בני עקיבא והצופים וכל שאר תנועות הנוער בעיר, גורמת לזה שלא רק שאנחנו לומדים מה לעשות במצבי חירום, אלא אנחנו גם באמת לומדים אחד מהשני ורואים, מכל תנועה לוקחים את הדברים שיש בה. לא, אז אנחנו מסיימים את היומיים האלה בהבנה שהיומיים האלה הם בכלל יריית פתיחה לפעילות בעתיד. וההתחלה הזאת היא רק התחלה של דרך של עבודה משותפת בהמשך. כדי שבחירום אתם תדעו לעשות את הדברים מהר וטוב, לטובת העיר, לטובת הנוער, כמו שדיברתם פה כל כך הרבה. אני מקווה שלפחות את, אם לא הכל, אז את רוב מה שאנחנו לומדים פה, נדע ליישם באמת בתור הנוער בעיר. אני מקווה שהמצב הביטחוני ישתפר ולא יחזור להיות כמו שהוא היה, אבל כן קיבלתי לפחות כלים שאני אוכל ליישם אותם לצד ילדים, ואיך אני אוכל יותר לסייע להם במצב ביטחוני לא טוב. להיות ציוני זה קודם כל מה אתה בוחר לעשות. וכל מי שנמצא כאן היום זה חבר'ה שבחרו להיות מעורבים, בחרו לקחת חלק, בני נוער שנולדו למציאות ביטחונית לא פשוטה, שמאתגרת אתכם כפרטים, את בני המשפחות שלכם, אבל אתם בוחרים לחיות חיים של משמעות, ועל זה אנחנו קודם כל גאים להיות חלק. We are very grateful to JFNA for their continued support of our work in creating stronger communities throughout Israel. Without your support throughout the years, this work would not have been made possible. We thank you very much.